מובילים בבריאות, ראשונים בשירות, כללית בכל מקום, מומחים בתכלית, נותנים את הנשמה, זמינים בכל שעה, רפואה כהלכה, בטוח זה כללית, זה כללית שדואגת לכם, מתקדמים, מחדשים עבורכם, אלפי רופאים עומדים לצדכם, ואפילו בלי לצאת ששלב ערכים לצד הענות הטיפול של הילדים המטופלים בבית החולים. רק מתקדמים ומחדשים עבורכם, אלפי רופאים עומדים לצדכם, לבריאות שלכם נותנים את הנשמה. אוהבים אותך ושמחים איתך בחיוך שלך. אנחנו ברמות ג' ממש היה בדרשת ואורות משה. אנשים כותבים ברכות לשמח את הילדים שמאושפזים במחלקות הילדים בבתי החולים בכללית. רפואה כהלכה, בטוח זה כללית, זה כללית שדואגת לכם, מתקדמים, מחדשים עבורכם, אלפי רופאים עומדים לצדכם, ואפילו בלי לצאת מביתכם, זה כללית שדואגת לכם, מתקדמים, מחדשים עבורכם, אלפי רופאים עומדים לצדכם, בשביל הבריאות שלכם.